איציק היקר, מזל טוב ענק לכבוד יום ההולדת המיוחד 70 שנה. זהו ציון דרך מרשים, 7 עשורים של חוויות, זיכרונות וחוכמת חיים. למרות שמזמן לא התראינו, יש לנו זיכרונות יפים ונעימים לך. מאחלות לך בריאות טובה ונחת מהמשפחה, ושתמשיך לטייל בארץ ובעולם ולעשות את הדברים שגורמים לך הנאה ובריאות. עד 120, באהבה מאיתנו. איציק היקר, מזל טוב, תכלה שנה קלילותיה, תחל שנה ודקותיה, וכל חטופינו שיחזרו, ולך תבורך. יום הולדת שמח, וכל מה שאבי אמר. תרשה לי לברך אותך גם כן ליום הולדתך ה-70. מאחל לך ממש הרבה בריאות והרבה אושר עם כל המשפחה. שתזכה לרוב נחת. אנחנו כבר מכירים כמעט 50 שנה. ותמיד שמחתי לדבר איתך ולשתף אותך בחוויות, וגם אתה אותי אני מקווה. ושיהיה לך רק טוב ואושר וברכות. אבי. איציק בן דודי היקר, מזל טוב בהגיעך לגיל 70, הגיל שאפשר להתחיל כל מה שאתה רוצה בגיל הזה, לנסוע בעולם, למרות שאתה כבר אני יודעת שאתה נוסע, ולצייר כמו שצביקה שלי התחיל לצייר בגיל 70, לעשות ככל העולה על רוחך, שיהיה באמת מזל טוב, בריאות ונחת. לאיציק היקר, בהגיעך לעין טובה, ההודיה כפולה, אהובנו, נאחל לך אורך ימים בשנים בבריאות, שמחה ונחת. ומתוך שהנך בוטח בהשם, ליבו בהשם, תזכה לחסד יסובבנו, מידידך הטוב ולומדי הדף היומי. איציק, אני אעשה את זה ספונטני, אבל ממש ממש מכל הלב. אתה, ברוך השם, זכית להיות חלק מהחבורה היקרה הזאת של הכולל באלון שבות, ואני עכשיו מברך אותך שתזכה לעוד שנים רבות וארוכות בבריאות טובה, ומשהו מאוד מאוד אישי אליך. אני מחזיק בידי פנקס חשוב, שבו אני רושם את כל השאלות שעולות בכולל, אבל אני לא רושם רק את השאלות. לא פחות חשוב לי לרשום גם את שמות השואלים. וגיליתי שאתה מופיע שם לא מעט. אז אני מברך אותך שתמשיך לשאול ולהקשות ולהתעקש, לקבל תשובות בהירות, תשובות שלמות, תשובות שיספקו את הדעת, ובאמת שיהיו לך שנים של צלילות הדעת, של יישוב גדול, ותמשיך כמו שאתה אוהב, כמו שהמשפחה אוהבת, לטייל וליהנות, ושיהיה לך הרבה נחת. מזל טוב עד 120. הולדת? כן, ואני, וואלה. כמה הוא? מה? הוא בן 70? נהיה בן 70. אתה יכול להציע לו משהו? הוא יכול להציע לי, אני חושב, כמה טיפים עם כל הטיולים מקפץ על הגבעות, על הערים. איזה אנרגיות, איזה... איך 70, וואי. מאיפה אתה מכיר אותו בכלל? הוא למד שנה מתחתיי בחורב. כן. גר בגבעת מרדכי. אני בקטמון. איזה מדהים. ג'יפים ו... כן, ואחר כך אנחנו קצת התמקמנו, ואלה טורפים את העולם. אני לא יודעת אם תזרוק חץ על הגלובוס, אין מצב שהם לא היו באיזשהו מקום. חביבי, תמשיכו לבלות ולקפץ ולטייל, בבריאות ובהרבה נחת עד 120. עם הצאצאים המקסימים שלהם. שפע טוב שיהיה לכם. איציק, מזל טוב. ברכות ליום הולדתך ה-70. במקורות 70 זה צבא, אבל אתה כמו צבא, צעיר, בריא, רענן. כבר 12 שנים אנחנו מטיילים יחד בשבילי הארץ, מתאמצים בעליות, מתגלגלים בירידות. אתה תמשיך לדאוג למפתח של החדר, ואני אמשיך לדאוג לחלב לקפה. אני מאחל לך ולמשפחתך כל טוב, בריאות, שקט ושלווה לנו ולכל עם ישראל. עוד משהו, אל תשכח, כשיוצא בבוקר, לשים כובע ולהתמרח. ביי. וואו, איציק, מזל טוב. לא מאמין שזה 70 עכשיו. אתה עוד ילד צעיר וקטן ואוהב את העולם וטורף אותו.
בכל מקרה, הרבה מזל טוב, איזה כיף לאחל לך ברכה. וזהו, והמשך חיים טובים ובריאות ואושר ושמחה לך, לאשתך, לילדים, לנכדים, לכולם. מזל טוב. מאחל לך יום הולדת שמח. את איציק אנחנו מכירים כבר הרבה מאוד שנים, קצת יותר מעשור האמת, מאז שקבוצת שביל 6 התחילה ללכת את שביל ישראל. הוא הלך איתנו את כל הדרך, תמיד הלך בקבוצה של המיטיבי לכת, תמיד מקדימה, ובעצם הלך איתנו את 3 שנים של שביל ישראל, ואחר כך גם עוד 2 של שביל ישראל המזרחי. המשיך לטייל איתנו עוד הרבה מאוד שנים בקבוצת ללכת בשבילייך. אנחנו תמיד מאוד מאוד שמחים שהוא מגיע. אז אני בשם כל חברי הקבוצה מאחלים לך שיהיה לך מזל טוב והרבה מאוד נחת עם הילדים והנכדים ושנים של הרבה מאוד טיולים וגילוי מקומות חדשים. נשמח תמיד לראות אותך, אז שיהיה מזל טוב.